Hey guys, ותודה שחזרתם ל-AWB Makeup. Hi guys, ותודה שחזרתם ל-AWB Makeup. Hi guys, ותודה שחזרתם לעוד סרטון. Hi guys, וברוכים הבאים לערוץ שלי, AWB Makeup. אני אשלי, ואני מאפרת מקצועית. אני קנדית במקור, אבל כבר 6 שנים גרה בתל אביב, עם בעלי המקסים עידן וג'אנגו. כן, ג'אנגו מככב בערוץ. יש דברים שאנחנו בוחרים לעשות בחיים, אבל למעשה זה לא ממש שאנחנו בחרנו אותם, אלא הם בחרו בנו. לפני 10 שנים בדיוק, פתחתי מצלמה. בלי יותר מדי מחשבה, לא ידעתי מה אני עושה או למה בכלל. לא ידעתי כלום על תאורה, עריכה או סאונד. ידעתי רק שאני אוהבת כל מה שקשור לביוטי. לאיפור, לטיפוח, וגם אופנה. לא חשבתי שמישהו יראה, ובטח לא שיעקבו, שירצו לראות עוד ממני. אבל משהו בתוכי גרם לי להדליק את המצלמה ולשחרר את הסרטון הראשון, ומשהו ביצירה, בשיתוף, בתוכן עצמו, עשה אותי מאושרת. לא חשבתי על צפיות או לייקים, לא חשבתי על הכנסות, עוקבים, או בכלל על העתיד. חשבתי רק על כאן ועכשיו. הצטרפתם אליי למסע ולהרפתקה. הפכתם להיות חלק בלתי נפרד ממני. ככל שגיליתם עוד עליי, גיליתי עוד על עצמי. גיליתי שאני מסוגלת לגעת באנשים, להשפיע, ליזום, לעבוד קשה, ולכבוש פסגות ולהגשים חלומות. הבנתי שאם אני יכולה, כל אחת יכולה. ועם כל יעד חדש שהגעתי אליו, הבנתי שהייעוד שלי בחיים האלו זה להאיר את הדרך גם עבור אחרות. להראות להן שגם הן מסוגלות. שביטחון עצמי זה משהו שלא בא בקלות לאף אחת. ויש לכולנו דרך משלנו בחיים המשוגעים האלו. במהלך השנים היינו ביחד בהכל. בהריונות, בטיולים, בימי הולדת, בטקסים, בשבועות האופנה, בהשקות, במסיבות, במסעדות, במפגשים, ובכל הצחוקים של היום-יום. אבל גם ברגעי משבר, בבכי, באובדן, בניתוחים, בריבים, בעלבות, באכזבות ובאתגרים הכי קשים. אני מרגישה שאתן מכירות אותי יותר טוב מהאנשים שאני רואה ביום-יום. ובגלל זה, אני מרגישה היום מספיק בנוח להגיד לכם את מה שאני מפחדת להגיד כבר כמה שנים. אני מרגישה שאני מסוגלת ליותר. אני רוצה לכבוש עוד, להשפיע עוד, לתרום עוד לעולם הזה ולאנשים שחיים כאן על כדור הארץ. רוצה שיזכרו אותי בתור אחת שעשתה טוב לעולם, ובמיוחד לעם שלנו. יש לי עוד חלומות ומטרות ברמה האישית והעסקית שאני רוצה להגשים, ועוד כל כך הרבה מה להתפתח ולגדול. וכדי לעשות את זה, צריך גם לדעת מתי הגיע הזמן להמשיך הלאה. גם מהדברים שאנחנו כל כך אוהבים ומרגישים בהם בנוח. ההחלטה שלי להפסיק להעלות סרטונים ליוטיוב היא אחת ההחלטות היותר קשות ומפחידות שקיבלתי, ואני גאה בעצמי על האומץ ללכת עם הלב. כשהלכתי עם הלב שלי בעבר, זה תמיד הוביל אותי לדברים טובים, ואני מאמינה שבעזרת השם גם הפעם אצליח. אני רוצה להגיד לכם תודה על כל השנים שהייתם פה איתי, שצפיתם, עקבתם, המלצתם לחברות, ששיתפתם, שבאתם לפגוש אותי, ושתמכתם בי גם ברגעים הכי קשים. נתתם לי משמעות בחיים, כי דרככם למדתי שיש לי את היכולת להשפיע על כל כך הרבה אנשים ולהביא לשינוי. אני יוצאת לדרך חדשה עם הניסיון שצברתי ביוטיוב, ובעיקר עם התחושה שיש לי את כל האהבה והתמיכה שלכם, ואין לכם מושג כמה כוח זה נותן לי. אני אוהבת אתכם עם כל הלב שלי, ומקווה שתצטרפו אליי בכל מקום חדש שאמצא את עצמי. החיים האלו כל כך קצרים, ואני מאמינה שחייבים לנסות לחוות כמה שיותר, כל עוד אפשר, ולהשתמש בכישרונות שלנו כדי להפיץ כמה שיותר אור ושמחה לעולם. ואני ממליצה לכם לקחת גם אתם רגע בחיים ולחשוב, האם אני עושה מה שבאמת קוראים לי לאושר? האם אני מבלה את החיים שלי עם האנשים שעושים לי באמת טוב? האם אני תורמת לעולם שנותן לי בחזרה כל כך הרבה? אז אני יוצאת לדרך חדשה עם התמיכה שלכם, ואני רוצה שתדעו שאם גם אתם מרגישים שאתם בצומת דרכים או בהתחלה חדשה, אני גם מאמינה בכם. אני מבקשת שתזכרו שאם אני, העולה החדשה מקנדה, שרק הדליקה מצלמה, הצליחה להשפיע ככה עליכם, בעזרת סרטוני ביוטי ברשת, כמה אתם יכולים להשפיע גם אתם על הסביבה? כמה אתם יכולים
להמשיך, לצמוח, לגדול, להתפתח ולהצליח בכל מה שהלב שלכם יבחר. אני מאמינה בכם. כמו שחכם אחד שאני מאוד אוהבת אמר לפניי, אם תרצו, אין זו אגדה. אני אוהבת אתכם כל כך, ואני תמיד אהיה שלכם. בכל פלטפורמה, בכל מקום ובכל מה שאני אעשה. אז בפעם האחרונה, תודה רבה שצפיתם. Love you guys. Bye. My priorities.